זה עכשיו מימי יותר, נכון? זה מים. תמשיכי עוד קצת. כאילו אתם רואים את זה? אז ככה נראה המטבח שלי. לאיזה מצב אני צריכה להגיע עם הדבר הזה? זה בסדר, זה לא יחזור להיות... זה לא מתקרב לזה, זה מין... מרק. לא, לא, זה לא היה. בחיים לא היה, לא סתם אנחנו, אני לא בישלתי עד היום. תראו, תראו. תראו, זה הגיוני? אנחנו עדיין מכינות טרטטן עם גלידה ביתית, אני גמורה ברמות. אז אני ממש באה לי שיצא לך משהו דומה, וכמו שאני מכירה אותך, את בטח אם לא יצא לך בול, אז את תעשי משהו כזה מחר. אם הייתי עושה פשוט את הדברים כמו שצריך, ולא טיפה יותר בריא, למי אכפת בריא עכשיו? אנחנו גם ככה בבידוד, וזה גם ככה סוף העולם, בואו נאכל אוכל טעים, ודי. הגלידה עדיין לא מוכנה, אני חייבת לומר. היא תהיה מוכנה מחר בבוקר, כן? בדקתי אותה והרבבתי אותה. איך היא? היא שמנתית כזאת. היה בה קצת קרח, הרבבתי אותו. שמנתית אותו? כן, והיא אפילו טעמתי וזה היה קצת טעים. זה היה טיפה לא מתוק. וואלה, הוספת כוס של הדבר הזה? מה זה הדבר? כן. יכול שהוא לא היה ממותק? כי יש חלב מרוכז, ואולי הוא לא ממותק? תארי לך. טעמת את החלב עצמו? לא. זה שיש פריצי לכל עבר. תארי לך. זה אולי, אולי צריך אלף. אין לי כוח. עדי, מחר שיעור חוזר.